אז אני רחלי קרוט, יש לי בלוג שנקרא קרוטית. אז אני אפרת ליכטנשטט, מהבלוג אז מה את עושה כל היום. ואני הגעתי ברכבת, שאגב, אפרת מכורה לרכבת, בזכותה אני נוסעת בה הרבה יותר. ירושלים מדהימה. כל פעם שאני מגיעה לפה, אני מרגישה שאני בחו"ל. כיף שבאת לירושלים. אם באמת רוצים להכיר את ירושלים, צריך לבוא... שלושה ימים לפחות. סופש. קודם כל, היום היה לי בוקר במיוחד מרגש, בגלל שהלכנו לתערוכה שקוראים לה המשתה. אפרת ורחלי, איזה כיף שאתם כאן במוזיאון ישראל, בתערוכת המשתה, שהיא מתעסקת גם באוכל, אבל גם בדיוק בכל מה שקורה מסביב לשולחן, ואיך אוכל וארוחות משותפות, הם דרך לייצר גם אידיאולוגיה, ולאוכל יש תפקיד חשוב בזה. את מרגישה שאנשים מתחברים כשהם באים לראות את זה, כאילו מה התגובות שאתם מקבלים? בטח. אז גם מתרגשים מהחלל, החלל מעביר חוויה, אתה בעצם לוקח חלק בשלבים השונים של המשתה, מתקדם איתו, וגם הם מאוד נהנים לשחק בכל האפליקציות. אחת מהם זה אפליקציה שעשינו מתכונים, כמו שאת הכנת, ואני חושבת שאולי לפעמים יש בעיות בטבחית שהכינה אותם, שזה לא מה שאת הכנת, אז זה מצחיק מאוד, מצחיק אותם לראות שזה פחות לפעמים מוצלח. ובסוף התערוכה יש גם חלק שמתעסק במשתאות היום בעצם, בסעודות דיפלומטיות של העת המודרנית, וקושר את הכל ביחד לאיך זה רלוונטי לחיים שלנו. יאללה! עכשיו הגענו למקום שנקרא שוקריה של הודיה ואברהם, שהוא שף והיא קונדיטורית. זוג מקסים, חבל על הזמן, אני התאהבתי בהם. אז תספרו לנו לאן הגענו. אז אתם בעצם הגעתם לשוקריה, בית לתרבות קולינרית ירושלמית, שזה המקום שלי ושל הודיה. שזה מקום בעצם שהוא לאירועים קטנים, אירועי בוטיק, סדנאות בישול ואפייה. ובימי שישי אנחנו פתוחים כבית קפה עם ארוחה, ככה, מנות מאוד מיוחדות ירושלמיות. וואו, מדהים. כבר יש ריח טוב לכם. אז תספרו לי קצת עליכם, איך הגעתם לזה בכלל? טוב, אז קודם כל נראה לי שחשוב להגיד שאנחנו נישואים. הורים לשני ילדים. אברהם שף במקצוע, אני קונדיטורית במקצועי. כבר 10 שנים בערך ככה בתחום בירושלים. וואו. וזהו, זה הבית השני. אז איזה סוג אוכל יש כאן? מה זה שוקריה? לקחנו בעצם את פסיפס התרבויות. הירושלמי כל כך מיוחד וכל כך באמת באמת ייחודי. ואנחנו שמים אותה לאותו שולחן. על שולחן אחד, זה יכול להיות מנות בהשראה אשכנזית, כיוון של מאה שערים, סטייל אורתודוקסי דתי, זה יכול להיות מנות בהשראה בכלל של המטבח הערבי ושער שכם והעיר העתיקה, ומנות כמובן של לקוחות בעצם השראה מכל העדות האינסופיות. כן, איזה כור היתוך מטורף. יש הכל. אז יאללה, מה אנחנו מכינות? יאללה, נלחך את הידיים. אז מה יותר ירושלמי? וואי. אז זהו, אז ככה אני בעצם פותחת את הבגל ויוצרת ממנו בעצם את הצורה האובלית המיוחדת שלו, של הבגל הירושלמי. ואני מניחה אותו בסומסום ואז הוא בעצם נדבק לבצק. אני עושה את אותו הדבר גם בצד השני, כי זה מה שטעים בבגל הירושלמי, שהוא בעצם מלא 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 מלא. תספר לנו בעצם מה אנחנו הולכות לאכול עכשיו. אז יש לכם פה את הבגל הירושלמי המהמם שאתם הכנתם, פלאפל הומייד, פלאפל תימני הומייד, ירקות, חתוכים גס, לבנה, שמן זית זעתר, ציזיקי, שמיר, מלפפונים חמוצים, בצל, שום, תאנים צלויות בדבש עם מוצרלה, עשבי טיבול וצנוברים, סלט של פקוס, אבטיח, צ'ילי אדום וקרוטונים של פיטה קרנץ' זעתר, הרינג שאנחנו כובשים אותו פה בסומק עם ביצים קשות ליד, פאטה, תבשיל של חצילים, גרגירי חומוס ובצל מקורמל עם רוטב יוגורט חם מעל, פוקאצ'ה שקשוקה ומנקיש זעתר. וואי, מדהים. מה הכי טעים את יודעת? אני אהבתי על פוקאצ'ה. פוקאצ'ה עם השקשוקה? כן. והחלמון למעלה. וואו. מושלם, חבל על הזמן. כמובן, הבגל הירושלמי שהכנתי לעצמי, זה היה... הבגל הרומני, אני מבקש, אתה תכנת בגל רומני. אני הכנתי ירושלמי. היי, זה כיף. היי, שלום. היי. ברוכים הבאים למלון ענבל. מספר חדר שלכם 869. ארוחת בוקר מ6:30 עד 10:30. ספה פריחה, חדר כושר מ7:00 עד 9:00. תהנו. תודה רבה. תפתח לנו מתחילה עכשיו באמת. יאללה. מתרגשת. וואו.
רחלי ואפרת היקרות, ברוכות הבאות לענבל, אנו מאחלים לכן שהייה נעימה ומהנה, וברכה פנינה גולדברג וכל צוות המלון. זה כיף! חמודים את חופשה שלנו, עכשיו ממש התחילה. קודם כל איזה כיף להיות פה, ואיזה אווירה מדהימה יש פה. That's the dirt. ואנחנו נורא נשמח לשמוע קצת עלייך ועל המקום. פיטה פלייס, חדרי מקום קטן, כמו שאנחנו רואים, מאוד אינטימי. מה היה החלום? זה בעון קטן ועוד סיפורי של להביא ממש את כל הדברים שאני מאוד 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 אוהבת. בואו נתחיל עם הדבר הזה. וואו, אני ראיתי את זה אצל מישהי וקיוויתי שאני אוכל את זה. אצלם בעצם את האור הדמיים, את הבורד פרסן. וואו. תראי. אז כמו שאמרתי לגבי הדגים, שאת האהבה בעצם לקחת איזה חונקרן לב שהכי לא מתאימה לקבל אותו בסנדוויץ' ולהוציא. זה בבור הנתח של הבשר, זה אוסובוקו, זה הנתח עם העצם. פרד לחיים, אז הגענו לאוטו אוכל של ירושלים, שכל קיץ, כל המסעדות, פשוט עושות דוכנים מדהימים של אוכל. אבל איזה זמן לא אכלנו, אז אנחנו הולכות לאכול. אז אנחנו רוצות את המנה איזה יום כיף היה! מטורף, מטורף, חבל הזמן. לא יאומן. כבר בא לי לבוא שוב. יאללה. יאללה, בוא נלך לרקוד. יאללה, בואי.